אני גרה ברחוב ויסוצקי, יש פה כל מיני עניינים של אנשים, שרים לשעבר או חברי כנסת. בתקופה האחרונה חל פה שינוי מאוד דרמטי, מדובר בווסרלאו, ורמת ההגנה שהוא מקבל היא שוות ערך ראש ממשלה. מסתבר שהייתה שמועה שתהיה פה הפגנה ביום שלישי, ולקראת זה הגיעו כבר ביום שני אחרי הצהריים מחסומים שפוזרו פה בכל הרחובות באזור. התחילה לנוכחות של שוטרים, כולל חבר סוויסה, מכוניות מג"ב, מכוניות משטרה, סוסים ופרשים. בסופו של דבר היו פה אולי 50 מפגינים, ומולם עמדו 50, 60, 70 שוטרים, והגענו לכבוד השר מ-50 אנשים שעמדו פה עם דגלים, שרו את שירי המחאה. אז אין שום סיבה לסגור את כל השכונה, כל הכניסות אליה, ולא לתת לאף אחד להיכנס. הגבלה מאוד דרמטית של זכות התנועה. אני לא זוכרת שיש עוד הפגנה שבה הגיעו כאלה כמויות של שוטרים, והייתה הערכות כזו גדולה. ונראה שמישהו ממש ממש רוצה להראות לשר שנורא נורא אכפת לו ממנו. יש פה פוליטיזציה של המשטרה. המשטרה אמורה לקבל את ההחלטות שלה לא על בסיס החברות המפלגתית של השר, אלא על בסיס הסיטואציה נטו.